נו, איפה זה? אמא, אני לא מוצאת את השלט, איפה זה? עוד פעם איבדת את השלט, שרוני, אני לא מאמינה, נו, מה נעשה עכשיו? נו, אבל למה תמיד להאשימה אותי? זה הפעם המי יודע מה שאיבדת את השלט. בואי שבי. את יודעת מה שרון? אני בדיוק דיברתי עם הסבתות שלך על הנושא הזה, והן מאוד מאוד ישמחו לעזור לך, אז אולי תיגשי אליהן, הן מחכות לך. אוי, זה הפתעה! מה העניינים? מה נשמע שיחה? איך היה בלימודים היום? יופי. מה, שלומי? שמעתי שאת מאבדת שלטים. אל תדאגי שרון, הכנו לך הפתעה. תיגשי לתיבה ותביאי אותה. וואו. שרון, השלט הזה עובר בירושה במשפחה. תשתמשי בו בזהירות. הזהירות לחוכמה תחשב. זאת מתנה לבת מצווה מאיתנו. נוסף, אתה יכול להחליט את המוזיקה, אתה מפריע לי. תגידי לי, מה את עושה? אבל אתה מפריע לי! מה אכפת לי? אבל די, אתה ממש מפריע לי. לא, כמו שרון, ממש לא אכפת לי. די. יו, אני לא מאמינה. מה עשיתי? אסף, אתה פה? וואו, איזה כיף! שרון, את יכולה לקחת את דנה לגינה? אוף, אמא, לא עכשיו. שרון, כמה פעמים אני צריכה לבקר? מעניין מה הכפתור הזה עושה. מה זה? איפה אני? שלום! אסף! אסף, מה קורה? קרה משהו, אסף? מה היה? קרה משהו לאסף? מה? שוב פעם השלט של סבתא! מה זה? מה קרה? מה זה? מה קרה? זה השלט של סבתא, מישהו נגע בו. מי התעסק איתו? אני החבאתי אותו. שרון בטלוויזיה. חייבים להוציא אותה. מה, אני באלופה? חבר'ה, בואו לכם דאבלים, כמו שעמדנו באימונים. רגע, חבר'ה, תכירו, הנה המנהלת של הקבוצה החדשה שלכם. מה מנהלת? מה? מנהלת, היא לא יודעת כלום. מנהלת. בואו. שלום, אני שרון, המנהלת החדשה של הקבוצה ואלה העוזרות שלי. מה את מבינה בכלל בכדורגל? תסתום! אני הולכת להכניס רוח חדשה לקבוצה, אם תרצו או לא תרצו. שקט, נו, קחת למנהלת החדשה שלכם! תהיו בשקט. אתם יודעים מה? בואו נעשה עכשיו משחק ואני קוראת את כולכם. שקט! את באמת חושבת שאת תצליחי לקרוא אותנו? אין בעיה.
אחד יוצאים כולם בשבילך! עכשיו אנחנו משפחה! טוב חבר'ה, היה מאוד כיף לשחק איתכם. צ'או. תן לי, אני מנסה. מה את עושה פה? באתי לכאן עם חברות. אני באתי גם עם חברות. זה לא המקום שלך. זה גם המקום שלך. אבא שלך לא קנה אותו. אבא שלי קנה אותו, לא תחכמי. במקרה? אז גם אבא שלי. תחכי. עצרו! מה אתם רבות? זה סטמפה. בואו נעשה קרב ריקודים. רגע, אתם לא יודעים. כשעצוב ולא הולך, כשמפחיד או מסתבך, אני באה אליכם, אני באה אליכם. האוטו שט על פני הכביש, כנראה גם הוא מרגיש, אני באה אליכם, אני באה אליכם. אבא יגיד, הגיעה הנסיכה, אמא ברגע מוארת משמחה. ילדה שלנו קמה, התגעגענו חכים, ואת ילדה שלי לפני שתגדלי. ילדה שלנו קמה, התגעגענו חכים, ואת ילדה שלי לפני שתגדלי. בנצי, אמא אמרה שתקנה לי ארטיק. אין לי מספיק כסף. שקרן, אני אגיד אותך לאמא. ילדה קצרה על שביל ארוך, לא תעצור לסגור השרוך. אני רצה אליכם, אני רצה אליכם. והסיפור על הלשון אף וכבר נכנס ראשון. אני רצה אליכם, אני רצה אליכם. אבא יגיד, הגיעה הנסיכה, אמא ברגע מוארת משמחה. ילדה שלנו קמה, התגעגענו. תביאי את זה אליי, אני יודע לעשות את זה. שנייה רגע. איפה היית? מה זה? בגענו עלייך. מה קרה לך? איפה היית? השלט הזה של סבתא. ראית מה עשית? מי ישר לך לגרום בזה?